יום ראשון, אני עדיין מצד אחותי, ואני החלטתי שאנחנו פותחות את השבוע בכיף, ועכשיו עושות מסכה ופינוק, וככה באתי והפרעתי לה באמצע שהיא עובדת, כי אני בחל"ת, אז מה אכפת לי? הבאתי הכל מהבית, כי אחותי, שתהיה בריאה, רגע, שינוי הטיפוח שלה ברצפה. קיצר, קיבלתי פה איזה מארז ממלו ווילס, שאני אראה לכם, אני פשוט זוכרת שיש פה ג'ל כזה, ששמים על האור להכנה של האור לפני שמניחים חומרים פעילים וכאלה. זו חבילה ממש חדשה, אז עוד לא השתמשתי. האמת שיש פה את המסיר איפור הזה, שהאמת קיבלתי כבר מסיר איפור כזה, רגע אני אעשה לכם פוקוס. קיבלתי כבר את המסיר איפור הזה, הוא במרקם ג'לי, וזה מסיר איפור לעיניים. הוא ממש ממש טוב, אני כבר השתמשתי בו, כאילו בזה שיש לי בבית. יש פה פילינג, בואו נראה. פילינג חוכובה, שזה קרם פילינג עדין ורך, והוא מכיל גרגירים בגדלים שונים. ואז בעצם בגלל שהגרגירים בגדלים שונים, זה נכנס לכל החלקים בעור, כאילו גם אם זה טיפה קמטוטים, עניינים, אז זה נכנס. והג'ל שאני רוצה שנשים אותו, בעצם מכין את העור לעבודה עם חומרים פעילים ודברים כאלה. אז אנחנו מתחילות מהפילינג ג'ן, בבקשה. טוב, החלפנו מיקום כי אני הייתי שם ככה קרובה מדי, וואי, השיער שלי היום לא הסתדר. ג'ן כבר באה אליי, ג'ן, אני מחכה לך. חייבת לציין שהפילינג עושה אור סופר נעים, וגרגירים כאלה ממש ממש קטנים, ואני אישית ממש אוהבת את המרקם. זהו, עכשיו נעבור לג'ל, אנחנו מנסות כאילו ביחד איתכם בפעם הראשונה. ג'ל להכנה של האור, שלום ליפה שלי, קחי, תתחילי יד. הנה, חדש, פעם ראשונה, ננסות. הופה. אחי, סימי. אין ריח כל כך. זה זה טוב. אני צריך קצת כזה. אגב, מלו ווילס זו חברה מעולה. יש ריח עדין. יש ריח נעים. יכול להיות של תפוס קצת? בואי נראה אם כתוב לי. נכוח הדרים. בואי נראה מה יש פה. ויטמין C. ויטמין E. ויטמין A. תפוזי, וזה מה שאמרתי, זה מגביר את הנכונות של האור לספוג בעצם חומרים פעילים. אנחנו תכף נעשה מסכה. ממש עדין. ממש עדין, איזה כיף, אז נחכה שזה ייספג. התחלתי להגיד על מלו ווילס, הבאתי לג'ן, ממש כשבאתי אליה, את הגבות. כן. הבאתי, לדעתי הראיתי לכם שקיבלתי את זה באיזושהי השקה, אבל לצערי, כאילו, הגוונים לא התאימו לי. הגוונים לא התאימו לי, ההצללה כי אני עשיתי, כאילו ראיתי שהמרקם ממש מעולה, אבל פשוט זה לא התאים לי בצבע, והג'ל לא התאים לי בצבע, וג'ל זה מאוד כאילו בולט, אז לא יכולתי, כאילו שתפתי את זה, לא נשארתי עם זה, ואתמול ג'ן שמה את זה, וזה הזיק לה. הגבה הייתה ככה, אני אראה לכם את זה אחר כך, כי סוף סוף בעצם כאילו מישהו התנסה בזה, כן. אני לא פחות כאילו יכולתי להתנסות ולהישאר. אני אראה לכם אחרי זה. יש, זהו, יש, שכחתי להגיד, כל החבילה שאני מראה לכם, שכחתי להגיד שיש 20% הנחה על כל האתר של מלו ווילס, בהזנת קוד קופון T20. אז אני אשאיר לכם לינק למטה כזה, אם בא לכם לראות. המסכה היא של שיער, אתן כבר יודעות שאני ממש ממש אוהבת את המסכות שלהם, אני אוהבת את החברה הזו בכללי, אבל מסכות אני כמעט משתמשת רק איתם. אם בא לך תתחילי את עם המראה, ואני אספר, אני רגע אקרא על המסכה, שאני אגיד לכם בדיוק מה יש. פה זו מסכה סופר עדינה, המרקם שלה הוא אוורירי כזה, ממש, בדיוק, אוורירי וכיפי כזה, זה פילינג פנינים, סבבה, אז בעצם יש פה שתי טכניקות, אפשר לשים את זה כמסכה ולהישאר עם זה רבע שעה 20 דקות, שזה מה שאני אוהבת לעשות, והטכניקה השנייה זה לשים, כאילו לשטוף, כמו ששטפנו מקודם את הפנים עם פילינג כזה, אז לשטוף את זה ככה. מה שאני אוהבת בלשים את זה כמסכה, זה שזה גם, כאילו, כל הדברים הטובים חודרים, ואז כשאני שוטפת אני טיפה מעשה את הפנים תוך כדי עם הפילינג. עשיתי. כן, ג'ן. אתם רואים שהיא לא, אין לה מושג. היא נראית כמו כלב דלמטי. אין לה מושג איך לשים מסכות, הבחורה הזאת וטיפוח, אין, אין קשר. תביא, אני אחזיק לך. שלא רואים אותי. אין, אני אומרת לכם, ואני מביאה לדברים, די, ג'ן, אני משאירה את המסכה הזאת אצלך. תתחילי לעשות.
מבינת למה אני לא עושה? למה? כדי שתשאיר לי הכל בסדר. דרך מי עלי? את תצפני עליי. לא יודע, את חייבת לעשות, זה כבר לא... גם סקנה. ג'ן, אז בגלל שאת סקנה, את חייבת לעשות. הנה, עכשיו הגיע תורי. איזה כיף עם אחותי, חיים שלי. זה כיף איתך. זה כיף עם אחותי. היי, מה? התלכלך? כן. האמת שגם לא צריך ממנו הרבה חומר, הוא כזה. וואי, השיער שלי כאילו פה. אם אתם חושבות ששיער חלק, זה תמיד מסתדר ונחמד, אז לא. אנחנו נעקוב אחרי ג'ן, אני אשאיר לכם פה את האינסטגרם שלה, אם היא מעלה סטורי שלנו. זה נראה כמו כאילו זה חלק מהפילטר. אני מתה על מסכות ג'ן, פעם בשבוע אני צריכה כזה להתפנק, לקום, לעשות מסכה, להתחיל את היום בכיף. זה עושה נפשית, טוב. אני משתדלת, אני האמת מתי אני עושה בדרך כלל מסכות? ימי שישי. אחרי שכזה אוכלים את הצהריים, אני אוכלת להתקלח, אני אחראית על השניצלים בדרך כלל. אז אחרי כל הטיגונים אני אוכלת להתקלח. ואז אחרי המקלחת אני עושה לי מסכה. יום שישי, רצת מהמיטה, בכיף שלי, מסכה, עניינים. רבע שעה אפשר לפטפט. היי, let's story. כן, תהייתי אותך. טוב, אז הורדתי את המסכה, האור מרגיש סופר נעים. תקשיבו, מה זה כיף לפתוח ככה את השבוע, את היום, תעשו את זה. ואני היום עוברת לשגרת טיפוח של ג'ן. הנה, זה השגרת טיפוח שלה, פה זה נגמר, הקרם הזה. ג'ן, יש לך מה להגיד בנושא? אני עושה את השגרת טיפוח שלך. תודה לאחותי שהביאה אותי עד היום. זה השגרה, ואני תכף אלך לאמבטיה ואני אראה לכם כמה דברים אני הבאתי לשם. זו השגרת טיפוח, לפחות אני רואה שהיא משתמשת, אפשר לראות פה שהיא משתמשת. זה לחות תות, לחות אקטיבית. יש לזה מושלם אבל. נכון, זה מה זה, יש לזה מרקם. מדהים, אז לפחות בזה היא משתמשת, וזהו, אין לה תירוצים יותר, היא הולכת להתחיל לטפח את עצמה, מה זה? סתם, ג'ן, האמת שזה כיף לנפש, אז בי שזה עושה טוב לאור הפנים, זה גם עושה טוב לנפש. וואי, הלחות הזאת ממש נעימה על האור, אני זוכרת שכבר ניסיתי כמה פעמים שהייתי אצל אחותי, ממש ממש נעים, יש לי איזה ריח של תות כמובן, כמו יוגורט כזה, יש לי איזה ריח של כמו יוגורט תות. ואני אלך להראות לכן כמה דברים יש לה שהבאתי לה, דקה. אז תראו, קודם כל יש פה את הסרום הקנאביס, שהבנתי שהוא סופר מומלץ, שגם של אסטר קוסמטיקס. האמת שאחותי לא מקפידה, אבל היא אמרה לי שכשהיא ניסתה אותו איזה פעמיים, אז ישר האור הרגיש לה הרבה יותר חלק והרבה יותר נעים. יש פה קרם עיניים של פרומיס, שאותו למען האמת יש לי גם, והוא ממש קליל וכיפי, היא קיבלה במתנה. גם את הקצף שלהם לניקוי שהוא סופר כיפי. ועכשיו אני אמרתי לה שהנה אני משאירה לה, שלא יהיה לה תירוצים, אני משאירה לה מברשת למסכה. השארתי לה את המסכה וזהו, היא צריכה להתחיל להשתמש בזה. יש פה גם את הטיפוח שלי, אתם רואות שאני מביאה איתי. והאמת, רגע אני אצא מפה כי המכונת כביסה שם פועלת וזה משהו. רציתי לדבר איתכן על הג'ל הזה של קליניק לפיצונים, שאמרתי לכן שאני אנסה ברגע שיצא לי פיצון שלא יצא דפו דפו, אין צורך, לא צריך, אבל הבאתי אותו לפה, לאחותי. אמרתי גם שאולי היא תנסה, כן, אצלה האור נוטה קצת לפעמים יותר לפיצונים, ואמרתי לה שתנסה, והיא ניסתה כזה איזה בוקר וערב לשים על פצע שיצא לה, שזה נראה הרבה יותר טוב, זה כאילו ממש מיום אחד שהיא השתמשה בזה, הפצע כן טיפה רואים אותו, אבל הוא כאילו ממש השתתח, כאילו הוא היה יותר בולט ואדום, והוא נהיה פרק. פחות אדום וממש שטוח כזה, אז תקשיבו, פצצה, לא סתם המלצתם לי עליו, כאילו מלא בנות המליצו עליו, הוא בבסט סלרס של קליניק ומופתעת ממש ממש לטובה, אני איפשהו ככה מחכה אולי שיצא לי פיצון קטן לשים עליו, אבל זה מה זה טוב שיהיה בבית מוצר כזה, אז אני אשים לכם לינק לג'ל הזה למטה, וכמובן שהוא ב-30% הנחה, ואז יש לכם עוד 10% שלי, אז הוא באמת יוצא במחיר סופר משתלם, יש פה מלא מלא חומר, כאילו זה יספיק למלא זמן, כאילו כמה צריך כבר על פצע. אז אני אשאיר לכם לינק למטה וזהו. עכשיו האמת יש איזה סרטון שאני רוצה ללכת לערוך, אז נראה לי שאני אלך לערוך אותו ואני אחזור לכם עוד מעט.
אז ג'ן הכינה לנו פה ארוחת צהריים תוך פחות משעה, חברות. בואו נראה מה יש פה. יש פה אורז, דג מטוגן. ג'ן, איך את עושה את הדג המטוגן? האמת שפשוט טבלתי בקמח עם תבלינים. אז קמח עם תבלינים, פפריקה, כן, מלח פלפל, ופשוט לטגן את זה בשמן. זה יוצא, מה זה טעים? כן. יש פה סלט כרוב עם חמוציות, נכון? מה זה חמוציות? כן, בסומסום, סויה, וגרעיני חמניה, וסלט ירקות רגיל, ואורז לבן, לבקשת אחותי. יאללה. שלא אוהבת אורז עם תוספות. נכון, אני פחות אוהבת עם כל מיני דברים באורז. רק עם תירס, כמו של פעם, כשהיינו ילדים. עוד שאני תכין את תירס. כן, אפשר לעשות. זהו, אז רק רציתי לשתף אתכם, ושיהיה לנו בתיאבון. וכל, גדי, מהיום שבאתי לפה, פעם קודמת עוד נראה לי, הוא חופר על זה שהגיע פאפה ג'ונס לאשדוד. אבל זה רפה, תסתכלו על זה. מה? הנה זה פה. למה הוא מוסתר? כי הגבינה מעל. קיים. גנדי סיני מנקניק והוא ניבל. בואנה, תקשיבי, הפיצה נראית אש, תקריא לה בצק. האמת נראה טוב. וואי, תראי את הכיסא הרגילה. אבל תראו, זה נראה יותר טוב, זאת הפיצה שלי. עם בולגרית וזיתים שחורים ותירס. איזה פיצה של ילדה בכיתה ב', נכון? גנדי, תראי איזה בצק בצק. כאימא שלך. וואי, ימי, ימי, ימי. הבצק נראה בן זונה. נראה טוב. עכשיו לכם מקווה שזה לא רק נראה טוב, שזה גם טעים. טוב, אני שוכבת לי במיטה, עורכת את הוולוג וקולטת שלא סיימתי אותו. אפשר לראות שאני כמו בבית, אני לא אצל אחותי, למרות שאני ממש מתגעגעת ורוצה לנסוע. כן, אבל אני פה בבית, והפיצה הייתה אגב ממש ממש טעימה ומוצלחת, אז למי שיש פאפה ג'ונס בעיר, תתאמו, ממש ממש טעים. וזהו, אני ממש מקווה שנהניתן. אם נהניתן, אל תשכחו להשאיר לייק, להשאיר תגובה, וכמובן להירשם לערוץ, אם אתם במקרה עדיין לרשומות, זה הזמן. זהו, ניפגש בוולוג הבא. ביי ביי.